אחד. עכשיו. תקיעת שופר. הבנתי. מוכנים? זהו. דניאל, מי שלא שומע, תוקעים לו שופר באוזן. אז ככה... לפני זה, לפני שאני נכנס כבר לבעיות הלכתיות של תקיעת שופר, אני רוצה בכלל להבין איך אנחנו מבינים בכלל את העניין של תקיעת שופר. עכשיו, מה הבעיה? קודם כל, העניין של תקיעת שופר, גם ברמב״ם, בהלכות תקיעת שופר של ראש השנה, אז הוא מנסה להסביר למה תוקעים בשופר. למה תוקעים בשופר? הוא כמובן אומר שהשופר מורה לתשובה, הוא מביא את הפסוקים, וכו' וכו'. יש פסוק, היית קם בשופר גדול בעיר ועם לא הכרדו. אז אנחנו מכירים את הטעם הזה של התקיעת שופר, שזה עניין של מעורר לתשובה, נכון? ככה למדתם כל הזמן. מה שאני לא מבין, אולי מישהו יכול פה להסביר לי איך זה מעורר לתשובה. מה מעורר לתשובה? זה שאתה לוקח שופר ועושה טו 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 ו... אז אתה מתעורר לתשובה עם זה. אנחנו יודעים שזמן השופר זה גם זמן לתשובה. כן, אבל תקיעת שופר מעוררת לתשובה. איך הצליל מעורר השאלה? מה זה תקיעת שופר בכלל? מה מעורר לתשובה שם? תגיד לי, אני שואל אותך שאני קצת אוהב מוזיקה. תיקח כינור או גיטרה, תנגן איזה ניגון נשמה, אתה תתעורר לתשובה הרבה יותר מה שהתקיעת שופר. נכון. כשני דברים מקשרים בין הגוף לנשמה, זה הריח והצליל. כי בעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, זה צליל, זה לפני המאמר, לפני הניגון. זה לא צליל, תגיד לי איזה צליל זה, זה כלי מוזיקה, מה זה שופר? איך הבנת תקיעת שופר? מה זה? איך אתה מתעורר לתשובה? אז אני אשר להסביר. רק להסביר את ההסבר. אם אתה תסביר לא יש שיעור. מבעיות הלכתיות. מה? אם אתה תסביר לא יש שיעור. זה השאלה. שומע דניאל, זה השאלה. איך אתה מתעורר לתשובה? ראש השנה מתקרב. מה אתה רוצה להגיד את הפרטוטוטו? אתה עושה תשובה? איך? היה פעם המשגיח בישיבת קרם יבנה, עוזי קלחיים. טיפוס ידוע, מרכז. הוא חיבר ספר נגד ירחים, יש לו ספר כזה, לא משנה. מנסה להסביר, הרי אתה צריך להבין שבשופר מתחבא בכלל משהו אחר. כל העניין של שופר זה לא העניין של הצליל של השופר. משהו אחר מתחבא בכל העניין של השופר. עכשיו, אם אתה רוצה לבדוק את העניין הזה, אז אתה תבדוק בעומק של השופר מה הרעיונות שהשופר מכיל. מה מתחבא שם בשופר? אז קודם כל, מי שלמד או לומד משניות מסכת יומא, לא מזמן גם עובדה להיות כך עם מי של מסכת יומא, אז תדע לך ששופר, מה זה שופר? שופר זה העבר הזה שצומח על הראש של העין, של הכבש, נכון? הקרן, אתה קורט אותו, אתה עושה מזה שופר. בסדר, זה דבר טבעי. אף אחד לא בנה אותו, הוא צומח ככה וככה. אתה מוריד עבר טבעי, נכון? יש עוד הלכות במשניות של שופר, שלמשל, אם אתה מדבק שברי שופרות, כתוב במשנה, בוא נגיד, היו שופרות שבורים, אתה מדביק אותם, אתה מונה שופר, השופר פסול. שופר פסול. למה אתה בנית אותם? אתה עושה שופר מלאכותי, השופר פסול. יש עוד דבר, אם אתה שם מחיצה, בפייה של השופר, אתה רוצה לצפות את זה זהב, את הפייה, השופר פסול. למה אתה מוסיף פתאום דברים מלאכותיים לשופר הזה? או שאתה מדביק אותם ונדבק שפרי שופרות, השופר פסול, או אתה עושה מחיצה של זהב בפייה, השופר פסול. ועוד דבר עם הלכות שופר, תדע לך, כל שופר, כל קול שיוצא מהשופר הוא כשר. לפעמים הקול עצמו, תוך כדי התקיעה מתחלף, זה מתחיל גבוה, פתאום זה יורד נמוך. שומעים את זה פה. אז זה כשר או פסול? אולי צריך אותו קול אחד שיהיה קול? לא איזה קול שפה משתנה לך הקול. בשופר ההלכה היא שאם משתנה הקול, אז אני אומר, השופר כשר, התקיעה כשרה. למה זה הדברים האלה? מה יש בשופר? בשופר יש, זה צריך להישאר טבעי. טבעי, זה השופר. אל תבנה לי שופרות, אל תדביק אותם.
הוא צריך להיות איכשהו צומח על הכבש הזה, על הראש שלו, ככה תיקח אותו. אף שופר לא טבעי. כל שופר הוא טבעי. כולם מקמטים אותם, עושים להם... לא, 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 אין דבר, אין שופר כזה. זה הכל בחור. אני רואה שיש כאלה מתקפלות, מה זה? איפה? תגיד לי איפה? אני אומר לבעלי חיים, מה זה? מתקפל לבעלי שופר. זה לא השופרות. קודם כל שופר זה של כבש, איל זה כבש. בסדר, השופר מתקפל. אין כבש ככה. אם אתה מקפל אותם, תשמע, זה נשאר טבעי, אתה לא הוספת לו חלקים. טבעי זה נקרא שאתה לא משנה אותו, אתה עושה את הצורה שלו. אתה משנה את הכל שלו. כן, לא, בסדר, תשמע, הצורה שלו זה נשאר טבעי אדם. אתה לא יכול לבנות שופר משברי שופרות, זה המשנה אומרת, אתה יודע את זה. לימק שברי שופרות, אל תבנה לי שופרות, אתה תשאיר אותו טבעי. עכשיו תראה, אני רק אומר, היה אתמול היורצייט שבא לתניה. חי אלול זה תאריך בחסידות, תאריך חשוב. זה הבעל שם טוב, וגם בנתניה... זה היום, מה זה אתמול? מתי זה יודחת אלול? היום, אז היום. אתמול בערב אני מתגמר, הייתה פה סעודה של החב"ד נכנסה סעודה של המקדומים צפון. היום, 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 זה עכשיו. אתמול בערב היה יודחת. אתמול בערב, היום, בסדר, זה התחיל מהערב. זה, תשמע, בנתניה... הרב, זה היה בגבעת שלם. כן. ולשמחתי השתתפתי. היה בסדר, אני לא יודע, אני דף ימי לא יכול להגיע לשם. ומי זה היה יהודה דיין היום? לא, דיין עושה סעודה ביהוד תת כסלם, הוא עושה סעודה, משהו אחר. זה עושה דברות אחרות. יש שם בכל צופה, יש שם שלושה חבדניקים. כן, בסדר. טוב, תשמע עכשיו ככה. אז אני אומר, זה העניין של שופר. עכשיו, הוא מסביר שגם קול, תדע לך, קול, מה זה קול? אתה יודע מה אתה חושב? מסביר מה לתניה. איך אתה מדבר? תגיד לי, אתה יודע, קול יוצא לך מתוכו, מהריאות שלך, בוא נגיד מהגרון, יוצא קול. אחרי זה הוא מתחלק לדיבור, הוא מתחיל להתפרט, הקול הזה. אתה פתאום מדבר מהפה שלך, אתה מדבר. ואם אתה רוצה, אתה גם כותב אחר כך, זה מתחלק לאותיות. הקול עצמו הוא טבעי, יוצא לך מהגוף קול. זה הקול הראשון, ככה הוא מסביר. כשאני אומר קול, הכוונה, הדבר הראשון הטבעי, זה קול. אחר כך הקול מתחיל להתפרק, זה הופך לדיבור. יותר מאוחר אתה רוצה לכתוב, זה הופך לכתיבה וכו'. אבל קול תמיד זה הדבר הראשון הטבעי שקיים, זה קול. כך הוא מסביר בריחות בספר התניה, או באיפה שמסביר את זה, בסדר. עכשיו תראה, הרעיון של שופר, תדע לך, אני שואל אותך, שופר, איך זה מעורר לתשובה? איך אתה מתעורר לתשובה עם השופר? מה, אתה רוצה להגיד, אתה עושה תשובה, שבאת כל שופר? אז מה? זה לא עניין של ה... זה לא כלי מוזיקלי, השופר הזה. זה לא מוזיקה. זה לא מוזיקה בכלל. השופר שאנחנו תוקעים בראש השנה, הכוונה שלנו, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא להיות טבעיים. אלוקים ברא את האדם ישר. איך הוא ברא את האדם? לפני החטא של אדם הראשון, אדם היה ישר, לא חטא. אחר כך הוא התחיל פתאום לחתור. אז היה את... אבל המקור של האדם, הבריאה שלו, זה טבעי, ישר, אין חטאים, ישבות. כשאתה אומר כל שופר, הכוונה, אתה רוצה לחזור לישבות הזאת, באמת ראיתי, מה זה אתה צועק, ראות סליחות מוצאי שבת, אנחנו מתחילים. מה זה השיבנו השם אליך ונשובה, לאיפה אתה רוצה שישים אותך? השיבנו השם אליך ונשובה, לאיפה? לאיפה אתה שם? מה הכתובת? תגיד לי מה הכתובת, מה זה הפסוק? הכתובת היא, מסבירים שם הפרשנים, אנחנו רוצים לחזור למצב הראשון כמו שהוא ברא אותנו. אתה בראת אותנו ישר בלי חטא, אנחנו רוצים להיות בלי חטאים. השיבנו השם אליך, איך שאתה עשית אותנו, ככה נהיה ישרים, זה המצב הטבעי. לכן אני מסביר משהו על תקיעת שופר. תקיעת שופר זה לא עניין שהכל או לא כל. השופר מסמל לחזור למצב הטבעי. לכן ההלכות שאמרתי, אל תבנה לי שופר מדבקי שופרות, זה לא טבעי. אל תעשה שופר מלאכותי, אל תדביק שם בפייה שלו מחיצות, כי זה לא טבעי, אתה מבין? ואל תעשה דברים אחרים שהקול של השופר הוא כשר, למה? אף על פי שזה עולה למעלה למטה, כי זה הקול הטבעי שלו. לא משנה שהוא עולה ויורד, זה לא משנה. זה הקול הטבעי של השופר. ממילא יוצא לך שכל העניין של תקיעת שופר זה לחזור לטבעיות שלנו. לחזור לטבע, איך שאלוקים ברא אותנו. אז זה, אמרתי לכם רעיון על תקיעת שופר, תבינו מה זה שופר בכלל. לכן אל תחפשו פה, תבין שזה, זה השופר. החזרה לטבעיות, אני עוד יכול להאריך בזה, אבל אני לא מאריך בזה עכשיו. זה הרעיון של שופר. בסדר, טוב.
אז אם ככה, זה הייתה הקדמה למה שאני רוצה להגיד עכשיו. עכשיו אני אומר, אני יורד קצת להלכות של שופר, וחלק מהדברים כמובן נאמרו בשנים קודמות, חלק זה חידושים. טוב, עכשיו, כן, אתה רוצה לשאול שאל עכשיו, כמו שאני מבין. לא, אני לא שואל, אני מביא עובדה. המחקרים כבר עשור מצאו שב-DNA יש זיכרון. וחכמים אמרו את זה ככה. בתחילה עובדי עבודה זרה היו עבודנו. יש לנו את ה-DNA של לבן ויש לנו את ה-DNA של יצחק. ברגע שעושים מצווה, מעוררים את הזיכרון ומצווה גוררת מצווה, הולכים בדרך של העבוד. עכשיו, ה-DNA יש זיכרון. הצליל של השופר, כן, מזכיר לנו את מעמד הר סיני. כן, אתה יודע מה אתה אומר? אתה אומר את ה-10 טעמים של תקיעת שופר של רב סעדיה גאון. תראה במחזורים, שגם זה מופיע תמיד. 10 טעמים הוא מביא לתקיעת שופר. במחזורים של אשכנזים זה מופיע. רב סעדיה גאון אמר 10 טעמים. ביניהם יש, מחזיר לתורה מסיני, מחזיר אותך לעקדת יצחק, מחזיר אותך לתחיית המתים לכל. הוא מביא רשימה, מה זה מחזיר השופר? אתה אומר, זה ה-DNA שלנו, מחזיר אותנו. נכון, זה מוכח מדעית. מה שאתה אומר זה רב סעדיה גאון. אני תמיד רגיל לפני התקיעות ללמוד את הטעמים האלה. 10 טעמים בתקיעות שופר, כל מיני טעמים. השופר מופיע ב-10 מקומות. בסדר? בעשר מקומות מופיע שופר בגמרא? כן, כן, כן. מה לך, איפה דוגמה? הוא מופיע בעקדת יצחק, היה שם עיל. עיל מופיע שם, כן. מופיע ברגע לעתיד לבוא, ביום ההוא תקע משופר גדול, מופיע לעתיד לבוא. בהר סיני היו שופרות, כן. היו שם כל עם חרד, תבין, הוא מביא לך מקומות איפה מופיע תקיעת שופר. תקיעת שופר מזכירה מלאכת מלך, כן. הוא מביא לך טעמים. אתה לא מכיר את זה במחזורים. 10 טעמים רב סעדיה גאון מביא לתקיעת שופר. לומדים את זה לפני התקיעות. ככה אנחנו עושים. במחזור שלנו זה לא מופיע. לא, לא ספרדי. לא, זה רב סעדיה גאון, אתה לא מכיר את זה? רב סעדיה גאון, 10 טעמים מופיע. רב סעדיה, איך סעדיה היה אשכנזי? סעדיה, הוא מביא במחזור אשכנזי, זהו. הוא מביא את הטעמים האלה. עכשיו, אתה יודע מאיפה הגיעו האשכנזים לצרפת? אצלנו, כן. לא, מטורקיה. עכשיו גמרנו, עכשיו אני אומר, תשמע. עכשיו נהד עכשיו לעניין של תקיעת שופר. אתה תראה עכשיו בעיות, בעיות עם חתיות של תקיעת שופר. בסדר? טוב? זה צריך עכשיו להבין, אני אומר יסודות עכשיו, בתקיעת שופר. תראה, אתה מסתכל על תקיעת שופר. יש שם שתי פעולות. א', יש את מעשה התקיעה עצמה. הבעל תוקע, לוקח שופר, נכון? והוא תוקע בשופר. אתה עושה מעשה, מה המעשה? אתה שופר, אתה מכניס את זה לפה שלך ואתה תוקע. זה המעשה של תקיעת שופר. אבל יש עוד דבר בתקיעת שופר, לשמוע את הקול של השופר. זה מגיע קצת אחר כך. הוא תוקע ואנחנו שומעים את השופר, יש שמיעה. יש שני דברים בשופר, יש את התקיעה עצמה. המעשה של התקיעה זה עושה התוקע היום. אבל הקהל שומע, אתה לא תוקע, אתה לא תוקע. אתה שומע הקול שופר. נכון? זה מעשה השמיעה, שני דברים יש בו. עכשיו יש מחלוקת גדולה. רגע, אז עכשיו אני שואל אתכם שאלה. מה זה המצווה של תקיעת שופר? המצווה היא באמת, עיקר המצווה זה לתקוע בשופר, לעשות את המעשה של תקיעת שופר, או עיקר המצווה זה לשמוע את הקול של השופר. זה מה שחשוב לי. לא אכפת לי המעשה הזה, כמובן שבלי תקיעה אין שמיעה, אבל התקיעת שופר, המצווה היא לשמוע קול שופר. לא לתקוע בשופר. פה יש מחלוקת רצינית בין גדולי הראשונים. למשל, הרמב״ם, אני מביא דוגמה מצד אחד, הוא אומר שהמצווה היא לשמוע קול שופר. זה המצווה. ככה אומר הרמב״ם, בהלכות שופר, לשמוע. זה שמברכים על השמיעה, לא על התקיעה. מה אתה מברך? לשמוע קול שופר. רגע, רגע. נכון. רגע, רגע, חכה רגע. גם השולחן ערוך פוסק ככה, השולחן ערוך אומר, לשמוע קול שופר, המצווה היא לשמוע. רבנו תם, מגדולי בעלי התוספות, חולק על הרמב״ם הזה, חולק על השולחן ערוך. הוא אומר, לא, המצווה העיקרית זה לתקוע בשופר. לא, כמובן אתה שומע, אבל המצווה היא לתקוע בשופר.
לא המצווה העיקרית זה לשמוע קול שופר. ככה אומר רבנו תם. עכשיו, אתם מבינים לבד מה שנובע מהמחלוקת הזאת. תכף אני אראה לכם את נפקמינות. מה ההבדל אם אתה אומר המצווה היא לתקוע בשופר, או המצווה היא לשמוע קול שופר? אבל אתה רואה, המחלוקת היא מה מברכים שתוקעים בשופר. אנחנו היום פוסקים כמו השולחן ערוך, כמו הרמב״ם, זה הפסק. מברכים לשמוע קול שופר. זה הברכה. בעזרת השם ביום שלישי הבא זה ראש השנה, אתה תשמע לשמוע, לברך לשמוע קול שופר. התוקע אומר ברכה אחרת. לא ברכה אחרת. לא, לא, לשמוע. התוקע גם אומר שומע. אלא מה, אתה לא זוכר 80 שנה? אני לא זוכר כרגע. מה מברכים על תקיעת שופר? מה התוקע מברך על תקיעת שופר? התוקע גם כן? אתה מברך, אתה לא מברך בכלל, אתה שומע מה תוקע ברכה. כל השנים אתה שומע את זה. התוקע מברך לשמוע קול שופר. זה הברכה. הוא צריך משהו אחר, לא? רגע, אני הולך להסביר את זה. אז זה הברכה של מברכים. ככה פוסק הרמב״ם, ככה פוסק השולחן ערוך. בא רבנו תם אומר, לא. התוקע צריך לברך לתקוע בשופר, לא לשמוע קול שופר, לא זה הברכה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, על תקיעת שופר או לתקוע בשופר. זה הברכה. אתה רואה פה מחלוקת על מה מברכים, האם על לשמוע קול שופר או לתקוע בשופר. אתה רואה מה המחלוקת כאן? המחלוקת היא מה עיקר המצווה, על לשמוע או לתקוע. עכשיו אתה תשאל אותי מה ההבדל אם אני אומר ככה או ככה, מה אכפת לך? תכף תראה הבדלים. אני אלמד משניות מסך בראש השנה, פתאום תראה שהדבר הזה דבר יסודי ביותר בהלכות תקיעת שופר. עכשיו תראה, אני אומר דבר מעניין. דבר מעניין, תבין קצת מה קורה כאן. מה ההבדל בין לשמוע לבין לתקוע? תראה, שמיעה, אתה לא עושה שום מעשה. נכון? כמו שאתה שומע, אתה יושב, אפיר, נכנס כאן לאוזן. אתה לא עשית שום מעשה. שם בבית, או אתה הולך ברחוב, יש משנה כזאת, ואחד עובר ליד בכנסת, שומע קול שופר. זה נכנס לך לבד, אתה לא עושה, אתה פסיבי, אתה לא עושה כלום. תקיעה, אתה כן עושה מעשה. לך תקיעה, אתה צריך להרים את השופר, לתפוס אותו, או לתקוע. נכון? אז זה לא בא לך לבד, אתה צריך לעשות מעשה, אחרת לא תתקע. עכשיו תראו, אני אגיד לכם הלכה, הלכה מאוד, צריך להבין אותה טוב טוב. אנחנו עכשיו לומדים במסכת סוכה, בעזרת השם שבוע הבא, הסתיים מסכת סוכה. ביום חמישי, לפי הדף היומי, גומרים מסכת סוכה, מתחילים ביצה. זה יהיה בשבוע הבא. נגמר מסכת סוכה. מסכת סוכה, למדתם כולכם פרק שלישי. לולב הגזול, אם אתה גוזל לולב בסוכות, אתה מברך עליו, לא יצא ידי חובה. לולב הגזול זה פסול. אז יש שם בעיה, ביום הראשון, ברור שזה פסול, כתוב, קחתם לכם משלכם, זה לא שלך, גזלת. ביום השני, לא כתוב בשלכם, אז למה לולב הגזול פסול? אז הגמרא מסבירה, זה מצווה הבאה בעבירה. אתה גזלת לולב, אתה הולך לברך עליו, מצווה הבאה בעבירה, אתה לא יכול לצאת את החובה. גם ביום השני של סוכות, שזה כבר לא מהתורה, לא כתוב שלכם. בסדר, לולב הגזול פסול, בסדר, אתה מבין את זה. אתה מבין את זה, גזלת לולב, אתה מברך עליו, פסול. אבל מה, עכשיו תפתחו בהלכות שופר, תגידו לי מה ההבדל בדיוק? כתוב שאם אחד גזל שופר, אתה שומע? גזל שופר ותקע בו, יצא ידי חובה. לא תסביר לי מה ההבדל בין לולב לשופר. עוד פעם, בלולב הגזול, גזלת לולב ומירכת, לא יצאת ידי חובה. לולב הגזול, זה לא שלך, או מצווה הבאה בעבירה אם זה ביום השני. עכשיו, אם אתה גוזל שופר, כתוב ברמב"ם, שולחן ערוך גם עושה ככה, ותוקע, כן יצאת ידי חובת תקיעה. גזלת שופר. איך יכול להיות שיצאת ידי חובת תקיעה? למה? מה ההבדל, אני שואל אותך, מה ההבדל בין לולב הגזול? המצווה היא בלולב, המצווה היא בלולב עצמו. בסדר, אבל גזלת. והמצווה של שופר, של לשמוע את הכל. אתה יודע, אני הולך להסביר את זה. אני הולך להבליט לך. לא בשופר עצמו, אלא הכל שופר. מה ההבדל בין שמיעה לבין מעשה? להבין את החלימה הזאת. כדי להבין מה שאני הולך להגיד כאן כרגע. למה אם אתה גוזל לולב אתה לא יוצא לחובה? אם אתה שופר, אתה כן יוצא לחובה. אם אתה תוקע שופר, גזלת שופר, אתה יוצא לחובה. מה ההבדל ביניהם? עכשיו, מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל? לא, אז מה שהוא אמר זה בסדר, אני אפתח מה שאמרת.
הוא ילך את התשובה. תשמע, אם אתה אומר, אתה מבין מה ההבדל כאן? אם אתה אומר שבשופר עיקר המצווה זה השמיעה, לא התקיעה, לא מעשה התקיעה זה המצווה בשופר, השמיעה. אז עכשיו, אם אני, אם אחד גוזל לולב, אז לא המצווה היא זה, אחד גוזל שופר אני מתכוון. לא, ברגע שהוא גוזל שופר ומרים את השופר, זה עוד לא המצווה של התקיעה. הוא תוקע, לא המצווה היא מעשה התקיעה. המצווה היא לשמוע את הקול שיוצא. עכשיו, את הקול, אני לא גזלתי את הקול. הקול הוא בא מעצמו כבר. הקול, הרי קול שאנשים שומעים. זה בא ממילא, נכון? אחד גנב שופר ותוקע. אתה שומע, אתה יוצא בחובה. למה? אתה יודע למה? כי אתה לא עשית מעשה של גזלה. אני אמרתי. אם המצווה הייתה לתקוע בשופר, אז לקחת שופר גזול, איך אתה תוקע? אתה גוזל, מה זה לגזול בהלכה? אתה סוחב במישהו משהו את השופר וגוזל אותו, נכון? אתה עושה מעשה של גזל, מעשה של גזל אתה עושה. אבל אם אתה אומר שהמצווה היא לשמוע כל שופר, לשמוע, אני לא, תשמע, אני שומע מה אתה רוצה, לא גזלתי כלום, מה עשיתי? אתה יושב לך בבית, אחד גנב שופר ותוקע. הכל מגיע לאוזנם שלך, אתה גזלת, אתה משכת את השופר, מה עשית? אתה יוצא די חובה. בין לולב, המצווה היא להרים את הלולב, תקשיב, לקחת נטילת לולב, לתפוס את הלולב ולנמע אותו, זה המצווה. אז אם אתה לוקח לולב גזול, אתה לוקח, אתה עושה מעשה מצווה בדבר גזול. בקול של שופר, את הקול לא גזלת. הכל נחלף לך בעבר, אתה לא גזלת אותו, אתה גזלת את השופר, הכל. אבל המצווה היא לא לעשות את מעשה התקיעה, מה אכפת לי? אז אין איסור לעשות בדבר גזול. המצווה שם זה השמיעה, השמיעה, בשמיעה אין גזל, השמיעה. ככה מסבירים כולם, אי אפשר לגזול קול. קול זה לא שייך לגזול אותו, לא שייך בכלל. הכל הולך לך, מסתובב באוויר. לא, אני נכנסתי כל האוזן, מה אתה רוצה מלי? גזלתי? לא גזלתי כלום. העיקר שבאוזן שלי נכנס כל שופר, יצאתי ידי חובה, לא גזלתי. זה ההבדל בין גוזל, אחד שגוזל לולב שלא יוצא ידי חובה, לאחד שגוזל שופר שכן יצא ידי חובה. פה מדובר בקול, קול לא נגזל, זה הבדל יסודי כאן. עכשיו, אם קשה לכם להבין מה אמרתי, אני אתן לכם הבדל עוד נפקא מינה, מה ההבדל בין אם אני אומר שהמצווה היא לתקוע בשופר, או בין אם אני אומר שהמצווה היא לשמוע כל שופר. תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה, מה יהיה הדין בשבוע הבא בראש השנה? יש בל תוקע בבית הכנסת, אתה שומע? שואל אותך, הוא לקח את השופר, כל הציבור נמצא שם בתפילה, הוא תוקע עכשיו להוציא את כולם בדי חובה. מה הדין אם התוקע הזה שם לעצמו אטמי אוזניים? אתה שומע? אתה שם אטמי אוזניים, אתה סותם את האוזניים, אתה לא שומע כלום, אתה לא שומע כלום, ואתה תוקע בשופר. יש כאן מצב של תוקע, אבל הוא לא שומע. הוא יצא ידי חובה או לא? הוא לא שומע, אבל הוא תוקע. הוא לא, דרך? אנחנו כן. מה דעתך? יצאת ידי חובה או לא? לא, התוקע עצמו יצא ידי חובה או לא? לא, לא. לא, למה? כי הוא לא שומע. הוא שמע. לא, אבל הוא תקע. לפי, אני שואל אותך שאלה, לפי רבנו תם, רבנו תם, שהוא אומר שהמצווה היא לתקוע בשופר, לא לשמוע כל שופר, המצווה היא התקיעה עצמה. אז אם אחד תוקע ושם טמא אוזניים, הוא תקע בשופר, אז הוא כן צריך לצאת בחובה. לפי רבנו תם, הוא אומר שהמצווה היא לתקוע, לא המצווה לשמוע, נכון? אבל אם אתה לוקח את השיטה של הרמב״ם, שהרמב״ם אומר שהמצווה היא לשמוע כל שופר, אתה שומע? אז הוא לא שמע, היהודי הזה. הוא תוקע, הוא לא שמע. אם הוא לא שמע, איך יצא ידי חובה? אלא מה תגיד לי, הוא תקע. תודה רבה. אבל המצווה היא לא לתקוע. לא, הוא לא מקיים מצווה בתקיעה של השופר, הוא מקיים מצווה בשמיעה של השופר. הוא סתם את האוזניים, הוא לא שומע כל שופר. אם ככה חש, הוא יכול לצאת ידי חובה. יכול להוציא ידי חובה. איך? הוא יכול להוציא אותך ידי חובה, אבל הוא לא יוצא ידי חובה. אבל הוא לא יצא ידי חובה. רגע, רגע, אני אגיע לזה, יש משנה, אני עוד מעט אגיע למשנה הזאת. תכף אני אסביר לך גם מה שם זה משהו אחר, תכף נקרא. אני רק מבליט לך את העניין שתבין מה ההבדל אם אתה אומר המצווה היא לתקוע בשופר או לשמוע כל שופר. מה ההבדל ביניהם? אתה שומע, שאלתי, אחד תוקע בשופר, שם את המאוזניים, סתם את האוזניים שלו, יצא ידי חובה או לא?
לא שמע, אבל הרבי אומר ש... אבל הרבי נותן אומר שהמצווה היא התחייה. זה המצווה, זו תקע. תקח את רבי נותן, לא את הרבא. לא את השולחן ערוך. המצווה היא התחייה. אז הוא תקע בשופר, למה שלא יצא ידי חובה? למה שלא יצא ידי חובה? אתה מתחיל להבין מה ההבדל בין אם אני אומר המצווה היא תקיעה או לא, הנה ההבדל. סתמת אוזניים, מה יהיה הדין? בולט לך פה ההבדל, אם אתה אומר ככה או ככה. אז זה המחלוקת בין הרמב״ם לבין רבינו תם. אתה רואה את ההבדל הזה? טוב. עכשיו תראו, אני אמרתי, זה מחלוקת לכל האורך. אנחנו פוסקים כמו השולחן ערוך שמברכים לשמוע כל שופר. המצווה היא לשמוע, לא לתקוע. נכון? עכשיו, כמובן שכל אחד מהגדולים האלה, הראשונים, מסתמך על משהו אחר. למה הרמב״ם מגיע למסקנה שהמצווה היא לשמוע ולא לתקוע? למה הוא מגיע למסקנה? אז אני אגיד לכם, הוא הגיע למסקנה כי הוא ראה משניות במסכת ראש השנה. יש כמה משניות שמראות כמו שיטת הרמב״ם, אחרת אתה לא מבין את המשניות האלה, לא מבין מה זה. ויש גם כמה מקורות, חלק מהמשניות שמראות כמו שיטת רבי נותן. שניהם צודקים, הם מראים לך שם מקורות. אחד מראה לך כמו הרמב״ם, השני מראה כמו רבי נותן. עכשיו בואו נגיד, אני אראה לכם את האלה שמרים כמו הרמב״ם. תקע לתוך הבור, לתוך הדור. זה אחד, ויש עוד מקורות. אני אביא את המקור הזה ועוד מקור. אז מה ששמואל אומר, עכשיו תראה משנה, אני אראה לך כמו הרמב״ם. משנה מפורשת מסכת ראש השנה. אגב, יש מנהג ללמוד בסעודה את המשניות של ראש השנה. יש מנהג כזה. כן, זה קל. כל... יש ארבע פרקים. כן, כל סעודה... יש ארבע פרקים שם, יש ארבע סעודות בראש השנה, כל סעודה תלמד פרק אחד מסכת ראש השנה, את המשניות של ראש השנה, בסדר? אז פרק שלישי שם דן בענייני תקיעת שופר. אז עכשיו כתוב ככה, איך אני אראה לך כמו הרמב"ם? תראה, יש משנה, מסכת ראש השנה, זה בפרק ג', מה ששמואל הזכיר, משנה, מה כתוב? כתוב מקרה כזה היה, אני אסביר את זה לפי הברטינורה, מה קרה שם. כתוב ככה, התוקע לתוך הבור. או לתוך הדות, או לתוך הפיתה. בוא נגיד היה בור, בור עמוק, הייתה מערה עמוקה, מערה. עכשיו, יש שם אנשים במערה והוא עומד בחוץ. התוקע עומד בחוץ, הוא רוצה להוציא אותם מדי חובה, הוא תוקע גם לעצמו וגם לאנשים שעומדים בפנים, בסדר. עכשיו כתוב, הוא תוקע, בסדר, ראש השנה מתחבים שם, נמצאים שם. כתוב, התוקע לתוך הבור, לתוך הבור, עכשיו הוא שומע קול. שם יש בעיה, איזה קול אתה שומע? אתה שומע את הקול של השופר, או אתה שומע את העדים? כל הפרה זה נקרא. יכול להיות שומע בור, יוצא הקול בתור עד הוא יוצא. לא בתור... השאלה אם כל הפרה, קול של עד, זה קול כשר או לא? זה השאלה של המשנה כאן. איזה קול אתה שומע שם? נגיד לבדולה שם מסביר, אלה שעומדים בחוץ, עומדים גם אנשים בחוץ, אז יכול להיות שהם שומעים, בגלל שהוא תוקע לתוך בור, יוצא להם קול של עד. אז זה לא קול שופר בכלל. אז מה כתוב במשנה? בוא ניקח את הפירוש שהם עומדים בחוץ לאנשים האלה, רוצים לצאת ידי חובה, אבל הכל יוצא מהבור. אז כתוב ככה, התוקע לתוך הבור או לתוך הדות, לתוך הפיתם, זה מערה או בור. אם קול שופר שמע, יצא. אם הוא בטוח שזה קול שופר, הוא צריך להתחיל בקול הזה, יצא. ואם קול עברה שמע, לא יצא. אם זה קול עברה, אז לא יצא. אם יצא איזה קול של עברה מהבור, לא יצא. בכל עברה, בסדר. הרמב״ם ראה את המשנה הזאת, הוא לא אומר שהוא ראה את המשנה הזאת. תגיד לי, מה כתוב כאן? הוא בעצם תוקע, הוא תוקע בסדר עם השופר מחוץ לבור. הוא עומד עם שופר ותוקע. אבל זה תלוי איזה קול הוא שומע. הכל, העיקר זה הקול, לא העיקר זה התקיעה. אם היית אומר שהעיקר זה התקיעה... אתה מדבר על התוקע עכשיו עצמו, או אתה מדבר על השומעים מי עשה? זה מחלוקת איך להסביר את זה. יש כאלה מסבירים מדובר גם על התוקע. אני רציתי להבין שזה רק השומעים. לא, לא רק, יש פירוש, הוא עצמו שומע. תבדוק את כל הפירוש שם. הראש לא שומע. יש פירוש, כמו שאתה אומר, שמדובר על השומעים בתוך הבור, ויש פירוש שאומר, מדובר על אלה שבחוץ. בחוץ, כן. אני לוקח את הפירוש של בחוץ. אלה שעומדים בחוץ, הם שומעים כל הברה. אתה תראה את הפירושים שם, יש הרבה פירושים. האחרים, לא התוקע עצמו מדובר. כן, מה הם שומעים? אני אומר, לא מדובר על התוקע עצמו, מדובר על השומעים מסביב. גם למטה, גם למעלה. מה הם שומעים? כל הברה? זה שאלה. תסביר ככה, אתה יכול להסביר גם ככה. אפשר להסביר גם ככה. הם שומעים כל הברה, הם לא יוצאים. שומעים כל עברה הם לא יוצאים, סימן שהעיקר זה השמיעה. אם היית אומר, כמו רבנו תם, נכון, שהמצווה היא לתקוע בשופר,
אז הוא תקע, האדם הזה תוקע, מה אתה רוצה? הוא תקע בשופר, למה שלא יצא ידי חובה? אבל ברגע שאתה אומר, לא, הוא תקע, כל הכבוד, הוא תקע עם שופר, הכל בסדר, אבל השאלה מה הוא שמע? מה הוא שמע? זה מה שקובע, זה מה שאומר הרמב״ם, המצווה היא לשמוע כל שופר, לשמוע כל שופר, זה מקור אחד של הרמב״ם, מקור במשנה, הוא מגיע. השאלה, איך רבנו תם מפרש את המשנה הזאת, זה שאלה. מה יגיד רבנו תם על המשנה הזאת? חכה, זה נגיע עוד מעט לרבנו תם, נראה. עכשיו, תראה, יש עוד מקורות כאלה שמראים לנו כמו הרמב״ם. למשל, אני יכול להביא מקור אחד. או נביא... טוב, אתה יודע, הבאתי מקור אחד, זה מראה כמו הרמב״ם. עכשיו אני אביא מקור שמראה כאילו כמו רבנו תם. גם משנה, אני בוחר משניות מתוך מסכת ראש השנה. עכשיו תראה עוד משנה. אני עכשיו לומד לך משניות מסכת ראש השנה, תראה שם עוד משנה. כתוב כאן ככה. זה משנה בפרק, גם כן בפרק ג' אמרת לי, פרק ג' שם עוסק בתקיעת שופר. מאוד, עכשיו תלמדו איתי ביחד, תראה מה שכתוב כאן. חירש שוטה וקטן, מה שהוא אמר קודם, יש לך חירש שוטה וקטן. משנה, חשו. כן, כן, חשו. אז אומרת המשנה, הם מוציאים את הרבים מידי חובתם. אתה תשלח ילד קטן שאין לו בר מצווה, שיתקע לך בשופר בראש השנה, להוציא את הציבור, לא יוצא, לא יוצא. רגע, מכוח זה שהוא לא שומע או מכוח זה שהוא לא... לא, שהוא קטן, הקטן הוא קטן, הוא לא בר מצוות בכלל. רגע, אז הגדול, החירש שהוא גדול, למה הוא יכול להוציא... חירש, חירש... הוא פטור ממצוות. חירש פטור ממצוות בכלל. חירש שוטה וקטן, פטורים ממצוות. הם לא יכולים להוציא... אם אתה חייב במצוות, אתה יכול להוציא אחרים בידי חובה, זה המשנה הזאת. אם אתה לא חייב במצוות, אתה לא יכול להוציא אותה. לא יכול להוציא אותה בידי חובה. זה כתוב כאן במשנה, אז אני קורא את זה עוד פעם. אומרת המשנה, חירש שוטה וקטן, כן, חירש שוטה וקטן, אין מוציאים את הרבים בידי חובתם. לא מוציאים את הרבים בידי חובתם, חירש שוטה וקטן. בסדר? לא מוציאים את הרבים בידי חובתם. זה הכלל, למה זה ככה? מה קרה? למה הם לא מוציאים את הרבים מידי חובתם? הוא אומר, כל שאינו מחויב בדבר, אינו מוציא את הרבים מידי חובתם. אם אתה לא מחויב בדבר, אתה לא יכול להוציא. אם אתה חייב בדבר, אז דרך זה אתה מוציא את הרבים, אתה בכלל פתוח, אתה לא שייך לפה בכלל. אתה לא יכול להוציא את הרבים מידי חובתם. זהו, זה המשמע. מי שתוקע בבית כנסת ואחר כך תוקע לאחרים. כן, כיוון שהוא היה מחויב, אז הוא יכול להוציא את האחרים. גם אם הוא יצא מידי חובה, הוא יכול להוציא. כי הוא נחשב מחויב בדבר. יכול להיות שאתה כבר יצאת, הלך תתקע לחולים, בתי חולים. אתה מוציא אותם בדי חובה, כי אתה חייב. אבל אם אתה, אם הבן אדם חירש שוטה וקטן, הוא בכלל לא חייב, הוא לא יכול להעביר את זה. זהו, זה המשנה. הוא רוצה לברך אותו אחד? הוא מברך, כן, הוא מברך, כן, מותר לו לברך. למה? זה שיוצא. או שזה שיוצא, יכול להיות לנשים למשל, שאנשים מברכו, זה משהו. כי נשים פטורות מתקיעת שופר. לכן אין שם מברך. גם אם אתה תוקע לבר חיום. כן, אם הוא יכול לברך. אם הוא לא יכול, אז אני אברך. אם אתה עוד מברך. ככה הלכה. רחוק לא מהכל. עכשיו תראה, אתה מסתכל על המשנה הזאת, שחירש שוטה וקטן לא יכול להוציא את הרבים מידי חובתם. עכשיו אני שואל אותך שאלה, לא מובן. תראה, זה ראיה של כאילו של הרבים אותם. תגיד לי, מה קורה עם חירש שוטה וקטן? הרי החירש שוטה וקטן תקעו בשופר. תקעו, נכון? בא הרמב״ם ואומר שמה? שהמצווה היא לשמוע כל שופר. ככה אומר הרמב״ם, לא מצווה לתקוע, המצווה היא לשמוע כל שופר. נו, אז מה? אז תגיד לי, אתה שמעת כל שופר, מה אכפת לי? אתה ישבת בבית, עבר ילד קטן ברחוב ותקע בשופר, ואתה שמעת את התקיעה. שמעת תקיעה? כן, שמעת תקיעה. המצווה היא לשמוע, שמעת, למה לא תצא ידי חובה? זה נגד הרמב״ם עכשיו. אם המצווה היא לשמוע, אם המצווה הייתה לתקוע, מעשה התקיעה, אני יכול להבין, אחרי ששוטה וקטן הוא פטור בכלל ממצוות, והמצווה היא לתקוע, איך הוא יכול לתקוע? הרי הוא בכלל פטור. אבל אם אתה אומר, המצווה היא לא לתקוע, זה לא המצווה לתקוע, זה מותיע. חייב שהכל יגיע לאוזן שלך. יגיע הכל לאוזן שלך, מה אתה רוצה? הרמב״ם אומר שהמצווה היא לשמוע, אז למה פה אתה לא יוצא ידי חובה? למה? זה כאילו נגד הרמב״ם, זה כמו רבנו תם. אם אתה אומר המצווה כמו רבנו תם לתקוע בשופר, אתה יכול להבין, תראה, הוא לא מחויב במצוות, הוא מרים את השופר, הוא פטור ממצוות, אז הוא לא עשה מעשה תקיעה, הוא לא, תשמע,
אבל אם אתה אומר שהמצווה היא לשמוע, אתה שמעת, אתה שומע, המצווה היא שכל שופר יחדור לאוזן שלך. אז למה המשנה מתחילה בחירש שוטה וקטן? כן. היא רק מי שמחויב בעצמו, נכון, יכול להשמיע את הכל. נכון, אז מה קשה? זה המשנה. זה המשנה אומרת, זה הרי קראתי במשנה עכשיו. זה המשנה, היא אומרת שמישהו מחויב, רק אני אומר, אם המצווה היא לשמוע כל שופר, מה אכפת לך? הגיע אוזניים לאוזניים שלך, כל שופר תצא לחובה. מה אכפת לי שהחירש פטור ממצוות? מה זה אכפת לי בכלל? לשמוע על ידי שמישהו מוכן. רגע, יש כאן קול שופר, שמעתי קול שופר, מה הבעיה? זה מראה שלא השמיע זה העיקר, אלא התקיעה זה העיקר. לכן אם הוא פטור, אז השמיע זה העיקר, אז לכן לא יוצא ידי חובה. תראה, זה כאילו ראיה לשיטת רבנו תם, לא לשיטת הרבה, נכון? עכשיו תראה, בנקודה הזאת, אני רוצה פה לעצור שנייה, בא החזון איש ובא אגרות משה בארצות הברית. הוא אומר, תשמע, הוא הולך להסביר את זה, שאני אגיד לך למה אם חירש שוטה וקטן, כשאתה תקע בשופר, אז השומע לא יצא ידי חובה. הרי לכאורה הוא שמע כל שופר. למה שלא יצא ידי חובה? העיקר זה השמיע, זה הרמב"ם. למה? הוא אומר ככה, תדע לך, יש עוד תנאי אחד שבתקיעת שופר. צריך שזה יהיה תקיעה של מצווה. כשאני מדבר על תקיעה... אתה תמיד מודיע לפי התקיעה, התוקע רוצה להוציא ואתה מתכוון להוציא, זה עוד משנה, כן. צריך שיהיה תקיעה של מצווה, נכון? ברגע שחירש שוטה וקטן תוקעים, זה לא תקיעה של מצווה בכלל. כי הם לא מצווים. הם לא מצווים, אז זה לא תקיעה. זה כאילו שאתה, כאילו שתוקי, תוקי, תוקי רוצים כל שופר. זה כמו תוקי. זה לא כל שופר של מצווה בכלל. כך אומר החזון איש להסביר את זה כאן. למה, מה הסבר שחירש שוטה וקטן, הם לא מוצאים אותך ידי חובה. הרי כולם שמעו. מה זה שמעו? הם שמעו כן, אבל הם שמעו כל של תוקי. צריך שהתקיעה תהיה תקיעה של מצווה, תבין. ברגע שחירש שוטה וקטן תוקעים בשופר, אז זה לא תקיעה, היות והם לא חייבים בדבר, זה לא תקיעה של מצווה, זה כל עברה. החזון איש ככה כותב, זה כל צפצוף התוקי, משהו כזה. מה, זה משרוקית, בסדר? שרקת במשרוקית, זה לא כל שופר בכלל. זה כל ערב מאוד, אבל. מה? זה כל ערב מאוד. זה ערב מאוד, התוקי ערב מאוד, אבל זה לא כל של מצווה. זה לא כל של מצווה, אם אתה לא חייב, אתה לא הופך את זה לכל של מצווה. לכן אתה לא יוצא ידי חובה, אתה מבין כבר, זה הסבר אחר בכלל. למה חירש שוטה וקטן, שהם תוקים בשופר, לא מוצאים אותך ידי חובה. אין לך כאן קול של מצווה, אז לא יוצאים ידי חובה. ככה החזון איש מנסה להגיד שזה לא הראיה כאן נגד הרמב״ם כאן. כי כאן זה עניין אחר. המשנה הזאת זה עניין אחר. בסדר. טוב, אז מה שכן, אני הבאתי לכם את המחלוקת הזאת בין הרמב״ם לרבנו תם, האם המצווה היא לשמוע קול שופר, או המצווה היא לתקוע בשופר, נכון? ואיך, והנפקמין הזה גם, מה שאמרתי, אם אחד יאטום את האוזניים שלו, הבאתי לכם משנה על מה סמך הרמב״ם כאן בונה על המשנה הזאת של תוקע לתוך הבור. השאלה מה אתה שומע, כל עברה או לא כל עברה? בסוף אמרתי שהמשנה של חירש שוטה וקטן, אומר החזון איש, תשמע, שהם תוקעים זה לא כל שופר, זה כל תוקע, לא כל שופר אחר, זה לא כל של מצווה. בסדר? הרב, בזמן האינקוויזיציה בספרד גזרו שלא יתקעו בשופר גם. כן, נכון. והייתה תחרות של כלי נשיפה, אתה יודע מה זה, כלי נשיפה אמור ואלה, כל אלה, וגם הרב אמר, כולם זה היה בכיכר העיר, הרב אמר, תתכנסו כל היהודים שם, אני עולה ואני תוקע. הוא עלה, ברך, תקע בשופר, אף אחד לא הרגיש, הנה, זה צור, אגב, גם הגויים תוקעים בשופרות. יצא ידי חובת התקיעה, שמעו כל שופר. אני אגיד לך משהו אחר, תשמע, יש פה שאלה אחרת לגמרי, אגב, אני אומר לך איזה אגב. פה כתוב במשנה, התוקע, מה שקראתי לכם עכשיו, התוקע לתוך הבור, או לתוך הדות, או לתוך הפיתם. זה מערות כאלה. כן. שואל, אחד מהרבסי הדגיון, מישהו שואל שם, רגע אחד, הרבה הגיון נדמה לי. מה זה תוקע לתוך הבור? מי נמצא בתוך הבור? או תוך פיתם, פיתם זה מערה. או זה בור גדול. מי נמצא שם? תגיד לי. מה שאתה מדבר? על מה אני מדבר? מי נמצא בתוך הבורות האלה? עשירים יהודים. דרכו אותם לשם. מי נמצא בתוך הבורות האלה? ומה זה תוקע? אתה תוקע לתוך הבור? איזה אנשים יש להם שם?
אומר, נדמה לי רב היגאון, אומר, תדע לך, מדובר בשעת הגזירה של הרומאים, שכמו שאתה אומר, הם גזרו שאסור לשמוע קול שופר. לכן היהודים התחבאו בבורות האלה, התחבאו היהודים בבורות האלה, במערות האלה, כדי לשמוע קול שופר. אז בתקופת המשנה זה קרה. לכן המשנה אומרת, התוקע לתוך הבור, מי שם בבור, אלה שהתחבאו מהרומאים. אתה אומר, רב היגאון התמיד. אתה רואה אתה מקפיד עם מה הם שמו בדיוק. כן, אז אני רוצה שישמעו כל, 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 לא, לא כל הדברה. יש מציאות שאתה לא יכול, זה... תשמע. זה הגיוני, אחרי זה שמע על כל הבור. כן. עכשיו, לפני שאני ממשיך הלאה, אני רוצה להגיד לך רק פרט קטן, אני חושב גם תלוי במה שאני אומר עכשיו כל הזמן, כל השיעור הזה. אני אומר שהמחלוקת כאן, מה זה, האם המצווה היא תקיעת שופר או שמיעת קול שופר, נכון? זה המחלוקת. נשמע. עכשיו ראיתי אחד, מתנסה להגיד, פרט אחד בהלכות תקיעת שופר, שגם מה שאני אומר עכשיו, זה יהיה תלוי בזה. תראו, אתם יודעים שההלכה שהבעל תוקע, אתה תראה את זה בשבוע הבא, שהוא תוקע בשופר, אז מתי שהוא מברך, לפני שהוא תוקע, השופר צריך להיות מכוסה. תראו בהלכה, צריך לעשות את השופר. השופר לא מונח גלוי על השולחן שם. יש לו שופר, אתה תראה, הוא מכוסה במפית או במשהו שם. בפר, למה צריך מכוסה? למה צריך מכוסה? למה אתה מכוסה את השופר? מה קרה? למה השופר צריך להיות מכוסה? למה? תשאיר אותו גלוי. אתה הולך לברך על השופר, תברך עליו, תסתכל עליו. תגיד לי שאתה אומר... כמו נרות שבת. נכון, חשים את העיניים. אני תכף אשאל אותך למה נרות שבת צריך להיות, למה החלות צריכות להיות מכוסות. זה דבר דומה, רגע. זה בגלל היין. כן, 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 רגע, רק רגע. תגיד לי שאתה אוכל פרי, אתה מכסה את הפרי. לא, אתה מחזיק אותו, מברך עליו. כל גדול. אז למה שופר אתה מכסה? תחזיק את השופר ביד, תברך עליו, הוא לא עושה ככה. הוא מכוסה, הוא ירים אותו, אחרי שהוא יברך, הוא יוריד את הכיסוי ויקח אותו. לא מסכים את השופר במברכים, למה זה ככה? זה המנהג, זאת ההלכה. למה צריך לכסות את השופר? למה? מה קרה? עכשיו תשמע, לא, לפי מה שאני אומר, תגיד, תבין מה ש... כמו לך, כן. תדאוג ללכות שופר. יכסה את השופר. תדאוג את זה. לא, אבל אם לא כיסית, תלצת לידי חובה. יכול להיות שיצאת ידי חובה, לא יודע, לא חושב שלא יצאת, אבל השופר צריך להיות מכוסה. זה שהוא מכוסה, שאתה מברך עליו, אתה לא תופס אותו ביד. כי לא כל דבר שאתה מברך, אתה תפוס אותו ביד. אתה לא יכול לברך ולשים אותו בצד, ולברך ואז לקחת אותו. אני מכסה אותו קודם אבל. שים לב. אני מכסה אותו. מה יש לך? למה אתה מכסה אותו? למה אתה משעת הברכה הוא מכוסה? זה השאלה. מכוסה. זה השאלה שוב. מכוסה בברכה הוא לא... הוא מכוסה, תבדוק טוב טוב. מכוסה. אצל אשכנזים לפחות זה ככה הוא מכוסה. מכוסה. לא יודע, לא שמתי לב, אבל כאילו לא... יכול להיות שתימנים רגיל אחרת, לא יודע, אני מנהג תימנים, לא יודע. לא, לא, תימנים. אצלנו זה מכוסה, לא מכסים אותו. בדיוק כמו שאתה... רק כיסוי. תקשיב, תקשיב. בדיוק... שלא יחשבו שזה לתקוע, אלא רק לשמוע. אז אני רוצה להגיד את זה. רגע, אני הולך להגיד מה שהוא אומר. תראה, גם בשבת יש דין דומה. כשאתה עושה קידוש, החלות מכוסות. למה? למה אתה לא, למה אתה מכסה את החלות? זה שדר הברכות, אתה רוצה להגיד מזולד. למה אתה מכסה את החלות? למה? אתה שוב בגלויות. אז בקידוש ההסבר הוא שהיות ואם יש לך חלה שהיא מחמשת מיני דגן ויש לך יין, אז הברכה של דגן קודמת ליין. זאת ההלכה. אם אתה באמצע השבוע רוצה לאכול עוגה ויש לך יין, מה תברך? תברך על ההוגה קודם, לא על היין. בשבת משנים את הסדר, אתה מברך קודם על היין. אז אתה מבייש את ההוגה כאילו, כי אתה פתאום הקדמת את היין. לכן החלה מכוסה, זה התשובה. אתה לא רוצה לבייש אותה. אתה לא מבייש אותה, החלה מכוסה. כאילו לא מבייש אותה. אתה מכסה את החלות, נכון? אתה מברך על היין בשבת. מה מצחיק, שמואל? לא, לא, לא מצחיק. סדר הדיפיון. אה, זה לא. עכשיו תשמע טוב. אתה יודע למה יעקב אבינו ניצח את המלאך? כי הוא התייחס בכבוד לפחים שהוא שחר שם. זה השיעור למחזור הראשון בתורה. עכשיו תשמע, לפי השיעור שאני אומר עכשיו, לפי הרעיון של השיעור, תראה, יש הלכה, ואתם מקריאים הלכה, אין מעבירים על המצוות. כשיש לך מצווה לפניך, אסור לך לדלג עליה ולעבור למצווה אחרת. מה שלפניך, זה המצווה שתעשה עכשיו. אין מעביר על המצוות, בסדר?
עכשיו תראה, לפי השיעור שאמרתי, בתקיעת שופר יש לך שני בעיות. יש המעשה של התקיעה, נכון? יש השמיעה שהיא באה אחר כך. השמיעה באה אחר כך. עכשיו ככה, וזה המחלוקת של רבנו תם ורמב"ם. מה העיקר כאן? השמיעה או המעשה? עכשיו תראה, שמונח לפניך שופר, נכון? עכשיו תראה, הרמב"ם אומר שהשמיעה זה העיקר, נכון? ורבנו תם אומר שהתקיעה זה העיקר. לפי רבנו תם שהתקיעה זה העיקר, היית צריך לברך על השופר עצמו. התקיעה זה העיקר. על השופר עצמו תברך. תעשיר אותו גלוי, תברך על השופר. לתקוע, אתה הולך לתקוע בשופר, נכון? אז תברך על השופר, מה אתה מכסה אותו בכלל? לפי רבנו תם אתה לא צריך לכסות אותו. אבל לפי הרמב"ם, השמיעה באה יותר מאוחר. היא לא עכשיו השמיעה, נכון? השמיעה היא יותר מאוחר. והתקיעה היא באה קודם, מעשה התקיעה באה קודם. אז אם זה בא קודם, אתה צריך לברך על קודם קודם ולשאום. אז תברך על התקיעה, על השופר עצמו. אבל היות ואנחנו מברכים על השמיעה, מברכים על דבר יותר מאוחר. על הדבר שיותר מאוחר. לכן אתה מכסה את השופר. כי היית צריך, אם היית תופס כמו רבנו תם, שהמעשה התקיעה זה יקר, תברך על השופר. אל תכסה אותו. אל תכסה אותו. למה הוא לא מתייחס? לחסות את השופר? תבדוק במחזורים, הוא אומר לחסות את השופר. איך הבעל תוקע אצלכם בבית הכנסת? הוא מכסה או לא מכסה? אבא שלי גם הבעל תוקע. הוא היה מכסה. מתי? אם אתה רואה שהוא מכסה, אני אומר, אז זה עדיף לחסות. הוא אמר כבראש שנה אסור שהשופר יהיה גלוי בגלל השטן. אם הייתי לוקח את השופר ומרים את המכסה, את הכיסוי שלו, אז הוא אמר טעם אחר, בגלל שטן, בסדר? לא משנה, זה דומה לקידוש ביין, שאתה היית צריך לברך על השופר קודם, אבל בגלל שהשמיעה זה עיקר, תכסה את השופר, אל תברך על השופר, תברך על הדבר שיבוא יותר מאוחר, מה שנקרא שמיעת כל שופר. זה אמרתי דרך אגב, עכשיו תראו, יש עוד בעיה אחת כאן, בכל העסק שאני אומר, ואתם יודעים שיש כלל הרי שלוחו של אדם כמותו. מכירים את הכלל הזה, נכון? שלוחו של אדם כמותו. אבל שלוחו של אדם כמותו זה לא בכל הדברים. לא בכל הדברים שלוחו של אדם כמותו. נגיד שליח הוא כמוני, נכון? תראה למשל דוגמה, תגיד לי, אני יכול להניח תפילין במקומך? לא. למה לא? תמנע אותו שליח. תן לי את התפילין שלך. עכשיו אתה לא יודע, אני ידיך. ואני יוצא אותך את ידיך. אני ידיך, לא אני יד מישהו אחר. זה בגופו, זה מצווה בגופו. טוב, רגע, אז למה אני לא יכול לצאת אותך את ידיך? זה בגופו. אתה יודע מה, עד שרוב מה שהוא אומר. דברים שחלים על הגוף שלי, זה הגוף שלי. אני לא יכול לעשות שליח. אז השמיעה היא לגוף שלי. רגע, דברים שחלים על גופי, אני לא יכול לעשות שליח בכלל, אין דבר כזה. נכון? אז עכשיו אני אשאל אותך שאלה קטן עכשיו. קח את רבנו תם. שרבנו תם אומר שהמצווה היא לתקוע בשופר, לתקוע, נכון? זה אומר רבנו תם. אם המצווה היא לתקוע בשופר, אז המצווה היא על גופו של התוקע, כל אחד צריך לתקוע בשופר. ככה גם אומר הרמב"ם. אם המצווה הייתה לתקוע, כל אחד צריך לתקוע בשופר עצמאי. אתה, הגוף שלך צריך לתקוע. כלומר, אז איך הבעל תוקע לפי רבנו תם הוציא אותך ידי חובה? אם המצווה היא לתקוע, מה, הוא שליח שלך? איך הוא יכול להיות שליח שלך? הרי אתה צריך לתקוע, אתה צריך לתקוע, זה כמו לולב. אתה יכול שהוא יברך בשבילך לולב, אין דבר כזה. לולב, כל אחד יש לו את הלולב שלו. אז היה צריך להיות שכל אחד יהיה לו את השופר שלו. איפה אתה מתי יכול לעשות שליח? זה כמו תפילין. הוא פתאום, אני יכול לברך על תפילין שלך ולהוציא אותך? אין דבר כזה. אז למה בשופר? איך בשופר הוא יכול להוציא אותי נכון? איך זה יכול להיות? זה עוד בעיה רצינית כאן. לפי רבנו תם, המצווה היא לתקוע. נו, והבעל תוקע, הוא שליח שלי, איך הוא שליח שלי? אני צריך לתקוע. זה גופי, דבר שאני צריך לבצע אותו מגופי, אז איך הוא מוציא אותי ידי חובה? לא מובן. איך זה יוצא ידי חובה כאן? לפי רבנו תם. זהו, אז מה ההבדל? מה הנקודה כאן שכן מוציא ידי חובה? ואני רוצה להגיד לך, יש רעיון של הרב סולובייצ'יק בארצות הברית, הוא אומר רעיון אחר. תראה, אנחנו מכירים כלל בדברים שהם לא ממש מעשה. דברים שהם דיבור או שנייה, יש כלל שומע כעונה. כל הדברים שקשורים לדיבור, למשל, כך תפילה למשל. תפילה, יש לך שליח ציבור. לפי הדין, הוא מוציא אותך ידי חובה, לפי הדין המקורי. איך הוא מוציא אותך ידי חובה? הוא מתפלל, לא אתה.
אתה יודע שיש תימנים, שמעתי שהם עונים רק אמן, ההוא אומר את הברכות, כל התפילה, הם רק עונים אמן, איך הוא מוצא אתכם לחובה? הרי הוא מתפלל, אתה לא מתפלל בכלל, זה הגוף שלו מתפלל, לא? אז פה, בדברים של דיבור, אומרים, שומע כעונה, יש כלל כזה. כל הדברים שקשורים לדיבור, שאני מדבר או מתפלל, ואתה שומע, שומע כעונה. אם אתה שומע, כאילו אתה מדבר. התימנים הבעל הדימנים חזרת השעת. נכון. איך אתה יוצא דרך רוב התפילה? לא, כולם מתפללים בשקל. לא, אבל לפי השיטה השנייה, זה לא כולם מתפללים שם. שאל אותו, תגיד לך. רק חזה מתפלל. שאל אותי, לא, אתה שואל אותך. בסדר. אתה שומע, איך אומרים שומע כעונה? אומרים שומע כעונה רק בדברים של דיבור. זה הכלל, הכלל הידוע. נכון. אתה יודע מה טוען הרב סולובייצ'יק? אני אשאל אותך כאן, איך הבעל תוקע, תוקע, ומוציא אותך ידי חובה? כאילו שאתה עשית את מעשה התקיעה. אתה לא עשית מעשה התקיעה. התשובה הוא טוען, תדע לך, שמביא מקורות לזה, אני לא אביא את כל המקורות שלו, שהתקיעה בראש השנה זה סוג של תפילה. זה לא עניין של תוקע, אתה תוקע בשופר. הוא אומר, כל התקיעות, יש להם דין של תפילה, זה כאילו שאתה מתפלל דרך התקיעה. זה כאילו תפילה, התקיעות זה תפילה. הוא גם מביא איזה רעיון מהגמרא, שהגמרא אומרת שהשופר צריך להיות כפוף. למה כפוף? כי ככה אדם צריך להתפלל, שהראש שלו כפוף בראש השנה, יש סוגיות שלמות על זה. למה השופר כפוף? למה לכתחילה צריך לתקוע בשופר של אין, עין? אין שופר ישר. יש שופר ישר. אין דבר כזה. אלה בואי לבית, אלה מה שופר ישר. מה? יש שופר ישר. סדרו אותו בחום. זה לא יוצא כי צריך להיות מקצועי איך לנקב את הנכון, את המצב, כדי לא לשנות שום דבר בשופר. זה מה שאמרתי, מה שאמרתי. זה מה שאמרתי, עד שאני בשופר כלום. אבל תראה, הוא טוען שקריאת שופר יש לה דין של תפילה. זה תפילה. אני שואל אותך שאלה, איך האום מוציא אותך ידי חובה? אבל תוקע. הוא עושה מעשה תקיעה, מה, כאילו אתה תקעת? זה כמו תפילים, אתה הלכת תפילים פה? אבל אם אתה אומר שהשופר, כל העניין של שופר זה עניין של תפילה. בתפילה יש הלכה של שומע כעונה. בדברים של דיבור, פה כן אומרים שומע כעונה. בעניין של תפילה, אתה שומע? לכן בתקיעת שופר, אם אתה שומע תקיעת שופר, זה כמו ששמעת משליח ציבור תפילה. שמעת תפילה, שמעת תקיעת שופר, תסתכל על זה כעל תפילה. אם אתה מסתכל על זה כעל תפילה, אז הדין באמת שהוא יכול להוציא אותך ידי חובה. זה נקודה של הרב סולובייצ'יק. עכשיו, איך הוא מוכיח לשופר זה תפילה? זה כבר שיעור נפרד צריך לתת. מביא מקורות בגמרא שבאמת זה, הקולות האלה זה קולות של תפילה. ככה תסתכל עלינו. תפילה, ההוא תוקע, מוציא אותך ידי חובה, יצאת ידי חובה. טוב, זה היה ככה נקודות קטנות בקשר לתקיעת שופר. נו, השאלה. לא טוב. המשך יבוא. לא יודע אם המשך יבוא, נראה שבוע הבא. המשך יבוא? לא בטוח. לא בטוח. זה הנושא הבא, תקיעת שופר.